שמי דורון ליבשטיין, אני ממנטורס צ'אנל, היזם והמנכ״ל. אני פה במסע של ברנדון בייס, ואני במסע כל החיים שלי, כמו רוב האנשים שאני מכיר. הייתי בכנסים עם המון מנטורים, הייתי עם דיפאק צ'ופרה, ביירון קייטי, רובין שרמה, באמת עשרות, אבל המסע הזה הוא מסע מיוחד. המסע הזה הוא מסע שעובר פנימה, דרך הרגש, אל המקור, אל מה שאנחנו מכנים, האור שבפנים. אני מאוד מאוד מתחברתי לסדנה, לכנס, לברנדון, ואני ממליץ בחום לכל מי שרוצה לעשות מסע רגשי, מסע אל עבר הייעוד שלו והמקור שלו, זה המקום. אז אני שולי זיו, מנכ"לית בית ציוני אמריקה, בית לתרבות, בילוי והתפתחות אישית, ולכן מאוד מעניין אותי מה שברנדון בייס עושה. קודם כל נדהמתי לגלות אישה שבאמת מגשימה את החזון שלה, להיטיב ולעזור לאנשים, והיא עושה את זה בכל רחבי העולם הרבה מאוד שנים, ועדיין שומרת על באמת דיבור בגובה העיניים, פשטות, צניעות. מאוד מרגש לראות אישה כזאת. אתה ממש מרגיש שהיא בייעוד שלה. היא בייעוד שלה והיא לגמרי שם. היא לא בשביל למכור, היא באמת באה כדי לעשות טוב לאנשים. ואני חושבת שבגלל זה היא מצליחה. בגלל זה היא מצליחה, כי הכוונה שלה היא מאוד אמיתית. המסע הזה בעצם טכניקה מאוד פשוטה, שבה בן אדם יכול להכיר, לפגוש את עצמו, פשוט דרך להכיר את הרגשות שלו, לעבור דרך הרגשות שלו ולהגיע לאמת הפנימית, שהיא בעצם, אפשר לקרוא לזה אהבה, אפשר לקרוא לזה כל מיני דברים יפים. אבל בעצם מה שמגלים במסע הזה, זה שמתחת לכל השכבות הקשים, הרגשות הקשים, מתגלית אמת יפה וחיובית ואופטימית. ומתוך המקום הזה אפשר לנקות את עצמנו בצורה מלאה, בלי פחד, בלי הגבלה ובלי לנתח יותר מדי. אני מאמין שיש בנו חלק שיודע שאנחנו נולדים לחיים האלה ואנחנו מתנהלים באיזושהי צורה על סמך ידע שנותנים לנו ההורים שלנו, נותנת לנו החברה, נותנת לנו כל העולם החיצוני, נותן לנו את הידע הזה, ובעצם אנחנו שוכחים איזושהי אמת פנימית שתמיד ידענו שהיא בתוכנו. איזשהו מרחב אינסופי, עצום, גדול, שבעצם הכל יכול להיות, הכל מותר, הכל אפשרי, כולל להרגיש הכל. הסיבה שהגעתי לסדנה היא שאני עושה עבודה יומיומית בתחום של רוח, בתחום מנטלי, בתחום של רוחניות. אני מתרגל כל יום, אבל תחום הרגש היה תחום שעוד לא נגעתי בו עד היום, והרגשתי שזה המקום שבו אני אוכל להתחבר אל הרגש שלי ולעשות איתו עבודה, ולא טעיתי. שמי רועי בורשטיין, אני אבא לשתי בנות מקסימות, מיכאלה ונעמה, אני צורף ואני גם בעל. למה באתי למסע? כי היה איזשהו רגע בחיים שנדלקה לי נורה אדומה, ואני הבנתי במסע איך אני יכול לגלות, לתקשר, להבין ולתקן דברים שכנראה העיקו לי על החיים ומאוד הפריעו לי ומאוד הציקו לי ולא באמת ידעתי איך לפתור אותם. דרך המסע אני למדתי לתקשר בצורה שאני היום אני מפתיע את עצמי כל פעם מחדש שאני עושה את זה. אני מבין יותר טוב, אני קשוב יותר, אני רוצה יותר, אני מצליח יותר את האמת. טוב לי. את האמת טוב לי. באמת הגעתי למקומות מאוד עמוקים והצלחתי בגלל שהתהליך הוא לא שטחי, אלא הוא הרבה יותר עמוק והוא לוקח יותר זמן, והצלחתי להגיע לרבדים מאוד עמוקים, לראות את עצמי כילדה, לראות מה חוויתי שם, להתמודד עם האנשים שאיתם קרו הדברים שקרו,
ולפתור את זה, באמת לפתור את זה, להגיע למקום של סליחה אמיתית, שמבחינתי זה הכי חשוב. ברגע שאתה סולח, אתה מצליח להשתחרר מזה, וזה הגאוניות של התהליך הזה. וזהו, אנשים פה שמחים, כמו שאתם שומעים, שרים ו... זה לפגוש את, את האמת הכי טהורה של מי שאנחנו באמת, מעבר לשכל, מעבר למילים, מעבר לרעיונות. זה המפגש האותנטי, הישיר ביותר שלנו עם עצמנו, וכשזה קורה, אנחנו בעצם מגלים שאנחנו זה העולם, והחיבור שלנו עם העולם הוא, הוא בלתי אמצעי. זה מתחבר לפילוסופיית זן, אבל לא נראה לי שאני ארחיב לזה כרגע. שיטת המסע של ברנדון בייס זה מתנה. מתנה ליקום, מתנה לאנושות. זה משפר את התקשורת הבין אישית במשפחה. התקשורת שלי היום עם אבא שלי ועם אמא שלי ועם אחותי ועם הרבה אנשים שעד היום לא הצלחתי או לא היה. דרך שיטת המסע, האווירה בבית, במשפחה, בסביבה, פנטסטית לגמרי, כאילו. יש תמיד עוד דברים שאני מגלה, עוד דברים שעולים לי, עוד דברים שמחדשים לי. וכל פעם שאנחנו נפגשים, עוד דברים אני מגלה, ואני נפתח לעוד עומקים חדשים, שמפתיעים אותי כל פעם מחדש, ואני אומר, וואלה, אוקיי, איזה יופי, איזה כיף. ו... זהו. פשוט טוב.